שלום, שלום, אז מה קורה חברים? ברוכים הבאים לעוד סרטון. תראו מה יש לנו, הבטחתי שאני אעשה לזה סרטון. הנה אני אעשה לזה סרטון. כוכב לג'נדרי, כולי, אני מחכה לרגע הזה. 3, 2, 1, פותחים זה? לו זה טוב. לו זה טוב. לו זה טוב. בוא נאמר לו זה טוב, אבל זה לא גדר. עוד אגדי קטן. שימו לב. אני אנסה להגיע איתכם לזה. בואו ננסה. הם לא. יאללה. בואו נתחיל. לא זה טוב. עשיתי זה. קיבלנו גדי. התחלת הסרטון. אבל אם אתם רוצים לראות מה יצא באגדי השני, תצטרכו לחכות לסוף הסרטון. כי האגדי השני יהיה ממש בסוף הסרטון. אני צריך את הגדי. ביי. אחי ביי. לא. אם הוא הורג אותי אני מת. טוב, באמת אם הוא הורג אותי אני מת. כאילו, באמת, אני לא יודע מה נעשה. אבל הרגתי אותו בזכות, במזל. זה טר נכון. מה זה? מי זו? לא ידעתי מי זה. כאילו חשבתי, זה נראה כאילו זה דמות. לא הבנתי זה דמותו. טוב, נדרקתי את זה גביעים. וכרגע זה לא יהיה מטרה שלי. לעשות את הקווסטים. בוא נראה מה אני כן יכול לעשות את זה. אני יכול. לא! סרטום הדבר. סולו. נכון? זה. יאללה, התחלנו. נפתח עמוד כוכבים. אני לא יחידי. תודה. לא טוב. וגם אני נגד מובים אז. למה לא? בוא נרוק את הפיקו הזה. טוב, הוא מת לבד. הנה טבע. שאלה מנדי, אבל מנדי בואו. ניצחתי את מנדי, ברור. בוא נראה פה אותו. תמות. קל, ראיתי אותה הכי גרועה. מה אני נכנסת לפה? איך עושים את זה? קל. לא קשה. בשום צורה זה לא היה לי קשה. דמויות. מאפנות שני לג'נדרים. גם מהם אני מפחד. 1, 2, 3, 4. זה יהיה 3, נכון? גם את הכל זרקתי מאוד. מי זה שם? כן, אני אעשה איתו הסכם שלום. ביי פרימו לוזר. בוא נראה, אני ארוג אותו רק. ביי פרימו. שלושה. ראיתי אותך שם מגה. זה הקל. כאילו אף פעם אני לא מפחד. בעיקר שאני מול נובים.
שלא יודע אם זה ברול. אני לא נובה. כוכב. אוקיי, נדיר. מפתיע מאוד, נדיר. לפני שנייה קיבלתי אילו. יאללה, כוכבים, תמידון. נו מהר, אני חייב. זה כמה שיותר גביעים וכמה לברות זמן. יש מצב שהאגדי יהיה בסרטון אחר, ואם אתם לא יודעים שזה יקרה, שימו לייק, שימו סאב, שימו פעמון. לא ניתן מטרת לייקים, לא ניתן מטרת סאבים, אבל אם הגעתם עד לפה, זה מה שאתם נהנים מהסרטון, או שאתם רוצים לראות מה יוצא לי עם האגדי השני, ושימו אז לייק, סאב ופעמון, זה מאוד חשוב ומאוד עוזר לי. אל פרימו זה היה AFK, והוא ניצח. אוקיי, אז נדיר מורד לא טוב. כן, אני יודע להתקדם בקרוב. צריכים כמה שיותר מהר להגיע לאגדי. כמה שיות. בוא נלך פה על התיבה, אני מניח שגם הוא ילך עליה. אחי, בוא נהיה ביחד, אחי, אני לא רוצה להרוג אותך. אין לי סיבה. חוץ מסיבה כדי לנצח. לא. לא, זה לא. צ'יטים. גנבה לי כאילו, הרגעתי, ועוד גנבה לי את התיבה.